האם צריך להקפיד שילדים קטנים מדברים לשון הרע? כן, אומר החפץ חיים. צריך לגעור בהם ולהפרישם. ובהגעה הוא אומר שסיבת פרסת זה הלכות תוכחה. זה יתקבל, זה לא יתקבל. זה דין כללי, גם הילד שלו צריך לדעת איך גוערים. כן, אין לו דין, אין לו חובת חינוך לילדים של אחרים. אבל חסד, לעשות חסד לילד הזה של אחרים, שילך בדרך טובה. כמו שיש מצוות תוכחה למבוגר, אז גם לילד. אבל כמובן, בצורה שהדברים מתקבלים. גם אם זה בנו, צריך בצורה שהדברים מתקבלים. אומר חפץ חיים, מה שלא מוכיחים את הילדים, נותנים להם לדבר חופשי בכל הכיוונים, אז הם מתרגלים לדבר הזה. אחר כך, כשהם גדלים, קשה להם לפרוש מזה. כי זה נטוע בטבע שלהם. אדרבה, ילד שאוכל נבלות, אין בשולחן ערוך, שין מ"ג או משהו, או חיים, אין בדין חייבים להפרישו. אלא אומר, הורים חייבים לחנכו. מה שהתורה אומר, אבל מסתובב אדם לחברו, על זה לא מוותרים. כי דברים רוחניים, דתיים, הילד לא כל כך מבין. בן אדם לחברו, הוא אמור להבין יותר טוב. כמו שלא רוצה שעשו לו, שלא יעשה לאחרים, וכן הלאה. לכן, דרך ארץ, קדמה לתורה. בשנים הראשונות מלמדים מידות טובות, בעיקר, אחר כך מלמדים תורה וזה, מכיתה א', אם כן, לא רק שצריך להוכיח אותו, ולא רק שזה, אם לא עושים, זה גורם צרות, אלא גם עיקר החינוך בגיל הזה זה מידות טובות. למה הקדוש ברוך הוא סידר? היום, אתמול, מחר, לא בקיא בתאריכים, סערה מגנטית על פני כדור הארץ. או בקיצור, סערה גיאומגנטית. ומה זה בכלל? יש מהשמש קרינה. יש אור. יש אינפרה אדום, יש אולטרה סגול, יש כל מיני. אבל יש גם שדה מגנטי. והשדה המגנטי של השמש הוא חזק. הוא מגיע עד כדור הארץ. מה אכפת לנו שדה מגנטי? ודאי שאכפת לנו מאוד. שדה מגנטי חזק יכול לשבש את הכל. יכול לשרוף את חוטי הטלגרף, יכול לשרוף לוויינים, יכול לשבש את כל מערכת, איך זה נקרא, התקשורת באוויר, מחלות, לא כל כך. אז איך, למה זה לא מגיע לכדור הארץ? כי בכדור הארץ יש מעטפת מגנטית שמגינה מהקרינה המגנטית, קוראים לזה רוח השמש, זה השם. זה לא רוח, זה לא רוח במובן של, אלא דבר שבא מהשמש. אז לכדור הארץ יש מעטפת מגנטית
שמגנה עליו. המגנות על פני כדור הארץ זה לא רק בגלל שיש לך מגנט קטן לדעת באיזה כיוון להתפלל שמודבק בסידור בני עקיבא. יש לזה גם תועלת של הגנה על כדור הארץ. מאיפה צץ הזרם המגנטי? באמת לא ידעו. ידעו שיש צפון מגנטי. לא ידעו מה יש. אז חשבו שיש שם איזה סופר מגנט דלוקס, חזק מאוד, שמושך מכל כדור הארץ. רש"י מזכיר את זה, ברכות דף ג' בערך, שיש מקום בעולם שאינו סובל ברזל. זאת אומרת, אתה נוסע שם עם ספינה, זה תולש כל הברגים, כל המסמרים, והספינה טובה. ולכן, במקום להשתמש בברגים, השתמשו במסמרים של עץ שדחפו. כמובן, זה לא נכון. אז למה רש"י מביא? רש"י הוא לא מלמד מדע. הוא מסביר למה עשו ככה מסמרי עץ בספינה. כי הגמר אומרת שלמות, לפעמים זה קשה כמו מסמר עץ בספינה. אבל אין שם מגנט. חיפשו, אין. במיוחד שהצפון המגנטי הוא זז. ובמיוחד שעל פי סלעים קדומים, פעם הצפון המגנטי היה בדרום. אז מה זה פה? טיולים. אלא לזרמים חשמליים בתוך כדור הארץ. יש ברזל, יש ניקל, יש מתכות. כדור הארץ המרכז, ברזל ניקל. למעלה מזה, מגנזיום מנגנז. למעלה מזה וזה, זה קטן פה וזה. 40 קילומטר גרושים, זה אנחנו. סיליסיום, צורן, אלומיניום. ויש זרמים בתוך כדור הארץ. שגורמים לשדה מגנטי שמגן מפני השמש. מה רבו מעשיך השם? עכשיו השמש, לפעמים יש התפרצות על השמש. אמנם על פי רוב, השמש היא שקטה, הנעלבים בין המולווים, שומעים חרפתם בין המשיבים, עושים באהבה ושמחים וייסורים, עליהם נאמר, כצאת השמש בגבורתו. מכאן אתה למד שהשמש הוא מן הנעלבים מן המולווים, שומר חרפתו, חם היום, מטומטם. הוא שותק, הוא לא אומר, אני מטומטם, חבא. מינוס 273 מעלות. נעלבים מן המולווים, שומר חרפתו. ייסורים, גם כדור הארץ, הירח העליב אותו. למה? שני מלאכים. השמש שתה, לא אמר כלום. אבל לפעמים יש התפרצויות שדומות להתפרצויות געשיות על פני השמש. זה לא כמו פה. הרי בשמש אין אדמה. הכל זה גז. חצי הליום, חצי מימן. ארבע אטומים של מימן, אטום אחד של הליום, הם מתחברים יחד, והאנרגיה העודפת זורמת אלינו. היום זה בערך חצי-חצי, וכיוון שיודעים את הקצב, אפשר לחשב מתי זה התחיל. 13.6 מיליארד שנה. אפשר גם להבין מתי זה ייפסק. אז כדאי בכל זאת לעשות גיוס כספים. כי כמו המרצה שאמר
שעוד מיליארד שנה השמש וזה. אחד אמר, מה אמרת? מיליארד שנה. חשבתי שאמרת מיליון שנה ונלחצתי. אז לא נלחץ. ואם השמש תרחבה, אורי כבר דאג לנרות, לא לדאוג. אז יש לפעמים התפרצויות. כל 11 שנה יש כתמים על השמש. זה בגלל שיש התפרצות, אז יש צל וזה וזה, כתמים. אז בערך, אז יש סערה אלקטרומגנטית על פני כדור הארץ. או בגלל התפרצות על גוף השמש, או בגלל התפרצות על מעטפת השמש, או חור במעטפת השמש. הפעם זה חור במעטפת השמש. ולכן יש חור, אז יש הרבה קרינה. אבל לא לדאוג. J1, J2, J1, J, לא זוכר. J5 או J7. עכשיו זה רק J1. זה שערת כיס. היו שערות חמורות מאוד. זה נחקר כבר 400 שנה, כמו שאמרנו, שהיו פה תוצאות קשות מאוד על פני כדור הארץ. יותר מאוחר גם חוטי הטלגרף. אבל זוהר של הכותב, יפה מאוד בזכות זה. אבל אל תיסעו לכותב. לפני 100 שנה הייתה הפסקת חשמל באמריקה בגלל זה. 130 מיליון אמריקאים לא היה להם חשמל. אתה זוכר? והקטן. ולפני... לפני 30 שנה, קצת יותר, היה דבר דומה בקבק. קבק זה כבר... לפני 30 שנה, גם נותקו מהחשמל המון המון זמן. הקיצור, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. גם שידורי רדיו משתבשים, ברור. אדם לא מודע לפלאים שיש על פני כדור הארץ. לא יאמן. כל מערכת השמש, סתם, כלום. כוכב מאדים, כל הכוכבים, אין מים, אין אש, אין צמחים, אין בוטנים, אין קובה, אין כלום, סתם. פה זה צירוף, המון המון גורמים שעשו את החיים האפשריים. קשה להבין איך אדם מסתכל על כדור הארץ והוא לא מתמלא אהבת השם. כמו שהרמב״ם אומר, הלכות יסוד התורה פרק ב', אדם מתבונן, מתמלא אהבת השם. למה לא מתמלאים אהבת השם? כי הם לא רוצים. מי שלא רוצה אפשר בכוח. אבל מי שרוצה, הוא רואה מה גדלו מעשיך, מה קטנו מעשיך. בספר אורות התורה, מה קטנו, מה גדלו, מה עשיך השם. מהרגע שזה מתפוצץ על פני השמש, זה לוקח יום וחצי להגיע לפה. אבל לכן יש זמן להתכונן, לא יודע להתכונן למה. וזה נמשך יומיים. לכן אמרו, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי. בינתיים, אני לא ראיתי כלום, גם בחדשות לא אמרו כלום. כנראה בגלל שזה חלש, J1. טוב, אשרינו שזכינו, ועכשיו יש יותר טוב מאשר מהשמש לכדור הארץ, יש מאמריקה לפה. הנה הרב מרדכי ציון,
הגיע לפה לפני 15 שנה. 15 זה מספר מיוחד. איפה יש 15? חידה. 15 שיר המעלות. 15 מדרגות בית המקדש. כל שנה עולה בדרגה. הוא יגיד כמה דברי תורה. מה? כן, משהו קצר, שעתיים, בסדר. יש גם פה הרב שנור, אתה שומע הרב שנור? הוא סבא. סבא קדישה. מה שאומרים, הסבא מנוברדוק, הסבא מזה, זה לא במובן של סבא, זה במובן של זקן וכולו. זה בא מיידיש, אלטר, זה זקן. אז הצעיר, טוב. איך זה הולך, כל הדברים? ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים, ושבו בנים, ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים לגבולם, שבו בנים, ושבו בנים, ושבו בנים לגבולם. לפני 15 שנה הגעתי לארץ, מה הדבר הראשון שעשיתי? אני הגעתי לישיבה ואני באתי וראיתי את הרב ונתתי לו דוב חיבוק, אז לא ידעתי באותו זמן שהוא פחות אהב חיבוקים ובוודאי לא חיבוק דוב, אז והוא הצביע עליי והוא אמר לי עכשיו אתה נורמלי, אז זו פעם הראשונה בחיים שלי והפעם היחידה שמישהו קרא אותי נורמלי. אז תודה לרגע הרגשתי. נכון, כן. והם גנבו לנו את הסיסמה. אז להיות נורמלי, כמובן, יש הרבה שלבים. בחיים שלי היו ממש הרבה שלבים, ואני אתן משל, אבל זה משל מהחיים שלי, ואני חושב שזה גם קשור לעלייה לארץ. אני גדלתי במשפחה מאוד ציונית, אבל לא כזה דתית, אז השלב הראשון היה לחזור בתשובה. כי מה זה יהודי נורמלי? הוא מישהו ששומר את התורה והמצוות. וגם, כמו הרבה אמריקאים, כמובן השם שלי מלידה היה מרדכי, אבל גם היה שם שלי באנגלית. שרוב החיים שלי הם קראו לי את השם, אבל זה סוד שאני לא מספר לאף אחד, כי תמיד שנאתי את השם הזה. אז אני לא מספר לאף אחד, ואחרי שהתחתנתי, תמיד אמרתי לאשתי, אני רוצה להשתמש בשם העברית שלי, והיא אמרה, נו, אז תשנה את זה, ונתחיל לקרוא לך בשם בעברית. אז אמרתי, בסדר, אבל לא רציתי את זה על כל המסמכים שלי באמריקה, השם הפלוני באנגלית. זה, אז מה שאני עשיתי, צריך לשנות את זה רשמי. אז אתה הולך לאיזה משרד, ואתה משלם, אני זוכר, זה היה הרבה כסף באותו זמן, $150, ואתה צריך כל מיני תפסים, ואחר כך אתה הולך לפני שופט, ואתה צריך להסביר לו למה אתה משנה את השם שלך. אז אני סיפרתי לו במילים של מרן הרב קוק, שבשורש נשמתי, אני לא מתחבר לשם הגלותי הזה באנגלית, ואני רוצה למצוא את עצמי האמיתי, הנורמלי, להיות מרדכי כמו שצריך, וזה, והוא קיבל את הדבר תורה שלי, והוא אמר, בסדר, אין בעיה. אז להיות, הדבר האחרון שאתה צריך לעשות, יש עיתון של, של בית המשפט, ואתה מפרסם בתוך העיתון שאתה שינית את השם מפלוני אלמוני למרדכי, וזה, זהו, ואז זה רשמי. אז אותו בוקר שהם אמרו לי שהם יפרסמו את המודעה, אז אני קיבלתי טלפון מהמשרד ואמרו לי, אנחנו שמחים לבשר לך שעכשיו השם שלך
שינינו ממורחי לפלוני אלמוני. אמרתי, רגע, זה הפוך. אני, השם שלי היה פלוני ואני רוצה מורחי. לא, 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 לא. יש לנו את כל התפסים פה, שם שלך היה מורחי ושנינו את זה לפלוני. אמרתי, לא, אי אפשר לעשות דבר כזה, זה אפשר להסתכל בכל המסמכים שלי. זה היה שם בלועזית ועכשיו זה שם מורחי. לא, אי אפשר מה לעשות. אז אמרתי, אז בוא לעשות משהו אחר. אני אשנה את השם שלי חזרה למורחי. אז הם אמרו, לא, אי אפשר אחרי שאתה משנה את השם, זה אין מה לעשות, ווואי, זה כל כך הרבה, ולא התעצבנתי יתר על המידה, כי אני לא ככה, אבל וואי, כל כך הסתובבנו והכל והכל. מה קרה בסוף? אמרו לי אחרי הרבה זמן, אמרו לי, מורחי, לא לדאוג, אתה ברדיו. היה כל בוקר ברדיו, ערוץ באמריקה, היה טלפון בדיחה למישהו, והם עושים איזה שחוק על מישהו, והשחוק של הבוקר היה אני לעשות את זה על היה על הרדיו. אבל איך הם ידעו מזה? אשתי הייתה בטלפון בעבודה, שלום מורחי, היא התקשרה לרדיו עם הרעיון. אז היא עשתה את הבדיחה עליי, וזה, איזה שחיתי באישה נפלאה כזה שעשתה דבר כזה. אז היה כזה, וברוך השם אני מורחי והכל. אז ומה המשל לזה? שכל העניין לחזור לארץ כל השנים, אנחנו לא שייכים לפה, אנחנו אירופים ואנחנו אמריקאים ואנחנו זה, ואני תמיד אומר, אני אסיאתי, כי אנחנו גרים באסיה. אז לא נראה ככה, אבל זה ככה אנחנו, ולעד לעד צריך לחזור לעצמנו. אפילו הם אומרים לך, לא, אתה לא זה, אתה לא קשור, אתה לא. וכל הזמן אנשים אומרים לי, אתה אמריקאי, מאיפה אתה וזה. ואני לא, אני אומר, אני לא אמריקאי, אני ישראלי. ומה אתם רוצים ממני? להיות נורמלי? אני רק חסר לי אחד, דבר אחד. וזה מבטא. אבל בסדר, לא זכיתי, אבל זכיתי דרך הילדים שלי. אז ברוך השם, אמנם אומרים לנו לפעמים, זה לא שייך ואי אפשר, ואפילו, כשההורים שלי שלחו לי לארץ, כשהייתי בן 16, זו הפעם הראשונה שהגעתי, לקיץ. אז הייתי פה 6 שבועות, ומהרגע הרגשתי שייך לפה. באוניברסיטה אחר כך באתי לכאן עוד שנה, ההורים שלי אמרו לי לבוא לפה, אז אני פגשתי את אשתי, שנינו היינו בתוכנית חד שנתי בהר הצופים, ואחר כך, אחרי אוניברסיטה, חזרנו עוד שנה, ואחרי השנה, אז התלבטנו מה לעשות, אנחנו מאוד רצינו להישאר בארץ, אז התקשרתי לאמא שלי, עליה שלום, ואמרתי לה, יש לנו בשורה טובה, אנחנו נשארים בארץ. אז היא אמרה, אתה אמרת שיש לך בשורה טובה. זה בשורה מאוד לא טובה, קליק, וניקתה עליי, זו פעם היחידה בחיים שהיא ניתה עליי בטלפון. אבא שלי ניתק פעם אחת, קיבלתי, לא עברתי את הקורס בגיאולוגי, לא גיאוגרפיה, על האדמה, גיאולוגיה, כן, אפילו לא יודע מה זה בדיוק, אבל אני יודע שיש צלחיות על האדמה והם זזים ולפעמים יש ראיית האדמה, זה כל מה שאני מבין מזה, אז אולי לכן לא עברתי ואמרתי לו שלא עברתי, והוא אמרתי, אני השתדלתי הכי מיטב יכולתי. והוא אמרתי, לא היה כפי טוב יכולתי, כי אחרת היית עובר, קליק. אז כל אחד זה, אז אמא שלי ניתה, אבל בכל מקרה, אנחנו השארנו עוד שנה, אחר כך לחסו עלינו לחזור, וגם היו לנו הלוואות, והגענו חזרה אחרי 14 שנה בארץ, אז ברוך השם שזכינו להיות פה, וכיף לנו פה, וכיף לי פה בזה. ועוד סיפור האחרון, שכזה חודשיים לפני שעלינו לארץ, רב אבינר הגיע לבופלו, לטובת ישיבה. בדרך חזרה לנמל התעופה, אז הוא אמר לי, אתה, כבר הייתי מורחי, אבל הייתי מורחי פריד פרטיק, זה היה השם הקודם. אז הרב אמר לי, אתה לא רוצה שם משפחה? כזה בעברית, יש לך שם כזה גרמני, כזה ארוך, מסובך. אמרתי, אני מאוד רוצה, אבל אני מאוד שונה מהמשפחה. אנחנו הדתיים היחידים, וגם אנחנו עולים לארץ, וזה, והוא אמר, לא, אפשר לשנות ולהשאיר את השם, ואתה משתמש במשפחה, אבל יום-יום אתה תלך עם השם בעברית.
אז אמרתי לאשתי, והיא אמרה, כן, אני בעד, אבל צריך לדבר עם האבא שלך. אז אני לא רציתי, אז לא עשיתי כלום. עליתי לארץ, אחרי כמה חודשים הלכתי לאיזה מקום עם רב אבינר, והוא אמר, אתה לא רוצה שם משפחה בעברית, יש לך שם גרמנית, ארוך, מסובך, גלותי וזה וזה. אני אמרתי, כן, אני מאוד רוצה, אבל אני מאוד שונה ממשפחה שלי, אנחנו הדתיים היחידים, ואנחנו גם היחידים בארץ, וזה. הוא אמר, לא, לא, אתה יכול להישאר את השם ולהשתמש בזה, אבל יום יום, אז לא עשיתי כלום. אחרי כמה חודשים, הרב הלכתי לאיזה מקום, הוא אמר, אתה לא רוצה שם בעברית, וזה, אתם מבינים את הסיפור. שש פעמים הרב אמר את זה, אמרתי לאשתי כל פעם לדבר עם האבא שלך, אז דיברתי עם האבא שלי, בסוף, הוא אמר לי, תשמע, אני בחרתי למשפחה מה שטוב לי ולאמא שלך, אז אתה תבחור למשפחה שלך מה לעשות. אז אחר כך אמרנו, איזה שם אנחנו נבחור? קיבלתי את האישור, אז איזה שם? אז פריד פרטיג בגרמנית זה מוכן לשלום. אז אשתי לא רצתה שלום, שלום עם משהו כזה, וגם השם שלה אורלי. אז היא אמרה, לא רוצה שלומי, כי אז זה... אורלי שלומי, זה יותר מדי חרוזי. אז איך לבחור שם בעברית? אז אנחנו התחלנו לקרוא את ספר טלפונים. אז התחלתי בהרחלה, הגעתי לשם אוהב ציון. איזה שם יפה, לא ידעתי איזה שם של תימנים. אמנם אני אסיאתי, אבל לא תימני בדיוק. אבל אז אמרנו, אוהב ציון, איזה שם יפה, זה כל הרעיון שהגענו לארץ והכל. אז דיברנו עם הילדים, והילדים אמרו, לא, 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 לא. פריד פרטיג זה ארוך ואוהב ציון זה ארוך, ובית אנחנו תמיד נהיה הראשונים בכיתה, כי אוהב ציון זה, אלא אם כן יש לך רב אבינר בכיתה שלך, אבל הוא כבר עבר את היסודי. אז אחד הילדים אמר, מה עם ציון? ואמרנו, וואי, זה ממש יפה, מה הרעיון מוכן לשלום פריד פרטיג? זה להגיע לציון. לבנות את בית המקדש והכל, אז אמרנו איזה יופי, אז אמרנו נחשוב על זה. וזה גם הלך טוב עם כל השמות, זה העניין של אשתי, צריך ללכת טוב עם כל השמות של כולם. מורדכי ציון, אורלי ציון, בצלו ציון, ילטה ציון, אוהליאב ציון, זה הולך טוב עם כולם. אז אמרנו נחשוב על זה על שבוע ונצביע, ורק אם זה פה מלא, אז אנחנו נעשה את זה. אז הצבענו אחרי שבוע, פה אחד, כולם הסכימו, זהו. אז הלכנו למשרד הפנים לשנות את זה, חשבתי שזה יהיה ארוך, והכנתי את הדרשה שלי, רב קוק, שורש נשמתי וזה וזה, הם אמרו, הנה, השם שלך ציון, בבקשה. אמרתי, זהו? כן, אלא אם כן רצית משהו כמו נתניהו, אז צריך לבדוק את זה. כי אי אפשר סתם ככה לבחור שם של זה. חשבנו על השם המשפחה אבינר, אבל זה לא הלך במשפחה. וגם, לא יודע, רציתי, אבל לא... לא אני חסיד, אבל יש גבולות. אם אתה רוצה את השם כהן או לוי, גם צריך אישור של הגבאי של בית הכנסת. אז אנחנו לוים, אבל לא הלכנו על זה. אז זהו, שינינו מהר, אז רואים את ההבדל של גלות וארץ ישראל. בגלות, כדי לחזור להיות נורמלי, אתה צריך תהליך ארוך, $150 ומשפט ועיתון, ופה אתה הולך למשרד הפנים, אתה נורמלי, הנה ציון, זהו. אז אחרי כל השנים שהיה כל כך מסובך, אתם לא מבינים מה זה פריד פרטיג. כל מקום, אנשים נלחצים כשרואים את השם המשפחה. אז בכיתה כל הזמן אמרו פלוני, כי לא היה מורדכי עדיין, אז היה פלוני, פרידה פרגה, פריד פרטיג, מה? אז עכשיו, מורדכי ציון, איזה קל. אז הלכתי לבנק לשנות את השם והכל, אז נתתי את תעודת זהות, ואמרו לי, מה השם הפרטי שלך? ציון או מורדכי? אמרתי, מה? זה מורדכי, מה? לא, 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 לא. בדרך כלל מורדכי זה יותר נפוץ כשם משפחה, וציון זה יותר נפוץ כשם פרטי. אז נפלתי בפח, חשבתי בסוף סוף יהיה נורמלי לגמרי, אבל לא נורמלי לגמרי. אז בסדר, אבל בכל מקרה הגענו לפה, ואני מורדכי ציון, ואני בארץ ישראל, ואני בירושלים, בישיבה הכי טובה, לא רחוב הגיא, בכל העולם כולה. וברוך השם שזכיתי לחזור לפה, וברוך השם,
גם עכשיו הבן שלי מתחתן עם מישהו ישראלית, לא יודעת אנגלית בכלל, איזה כיף לנו, לא יודעת זה זה. אז ברוך השם, השכנה של דור, כולם מתחנים שם ברחוב של דור בתלמון, אז אם מישהו מחפש מישהו, אולי הוא מכיר, כי זה רחוב טוב עכשיו, עוד אחד השבוע, אז מהר, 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 מהר. אז ברוך השם שזכינו להיות בארץ ישראל, בעזרת השם בסוף אנחנו נחגוג בבית המקדש, שאני אהיה לוי, ורב אבינר הוא יהיה כהן גדול, רב נבנצל כבר בירך אותו שהוא יהיה ככה, אז וכל עם ישראל יבוא בחזרה לארץ ישראל. מזל טוב לכולנו!